שלום ללימור ברנע. שלום וברכה. אנחנו נמצאים כאן בתל אביב במקום מאוד מאוד מיוחד שיש לו ערך סנטימנטלי. מה התמונה שחרוטה לך בלב מהמקום הזה? ארוחת צהריים אחרונה עם חבר יקר, ממש יקר, שהלך לעולמו לבערך חודש וחצי. ממה? הם את זוכרת על מה דיברתם פה בארוחה? על איך היה למישל בפיליפינים ועל משהו מבט שלי. וכשאת נמצאת במקום כזה, ואת אומרת, הוא הלך לעולמו, אבל לרגע אמרת, הלך לי. כשאת מרגישה בעצם שאיבדת אותו? כן, איבדתי חבר יקר. ממש חבר קרוב וטוב. הספקתם להיפרד? כן. הספקתי לבקר אותו שבוע לפני שהוא נפטר עוד בית החולים, והוא היה נראה חולה, אבל מבחינתי הוא היה נראה בסדר. זה כאילו יצא מזה. מה היו המילים האחרונות שאמרת לו לפני? ניפגש שוב או... כן, תרגיש טוב ויהיה בסדר. עכשיו, סיפור ההיכרות שלכם הוא סיפור מאוד מיוחד. הכרנו במקדם. הוא היה בן זוג שלי 5 שנים. 5 שנים. 5 שנים, כל יום 50 בקל. היינו עורדים בהרצליה, בגלגל במעגל. והיה כיף, והכרתי בן אדם מדהים וחבר טוב. היה עד היום. את מוצאת את עצמך לפעמים, לימור, בלוח הלב, מדברת, מתייעצת, גם בחודש וחצי שהוא, מה שנקרא, עזב את גופו? כן, בעיקר הוא מספר את הסיפורים והדברים שקורים לי בחיים. תמיד אני שומעת את התשובות שהוא היה אומר, וזה נחמד. וחבל, הוא היה בן אדם נדיר. לימור, ואם יש משפט אחד, דווקא מכאן, מה שנקרא, ארץ הסושי הבלתי מתקלה בצפון השקט של תל אביב, המקום שבו נפגשתם בפעם האחרונה, מה היית אומרת לו היום? משפט אחד מלב אל לב. שהוא חסר לי, ושהוא היה תמיד חבר טוב, ואח טוב, ואבא טוב, וזהו, והכל הוא היה בשבילי. זה חבל, הלכנו לאדם טוב. אבל את שומרת אותו... האנשים הטובים לוקחים מהר. ואת שומרת אותו אצלך בתוך הלב, בתוך המפגש, ועכשיו גם... ועכשיו גם ברשת, שידעו מי אתה. מי שמכיר אותך יודע על מי אני מדברת. לימור ברנע, כאן לזכרו של חבר קרוב, פרטנר לריקודים. כן. על כיסא גלגלים. המון המון תודה לך. תודה רבה.